תזיז את היד. קצת את היד, שלא יראו את הידיים שלך, והוא... ויאללה. התחלת? כן. זה 4 נעליים, ג'ורדן 4, נייקי, לא כזה מעניין. הסקינים האלה, הקריסמס, עוד 8 סקינים אני חושב, 8 אני חושב, כי אם לא ספרתי במדויק, אז רק תתפסו אותי במילה. היורבן הזה, בטמן, הסקין החדש הזה שיצא אתמול, או שהוא לא חדש, אני לא יודע. טייסת בסטייל, פיקקס, הסקין הזה, הסקינים האלה, פוקוס, כל מיני, סנופ דוג וזהו.